המשרד שלהם עובד על מנעד מאוד רחב של פרויקטים, מתכנון ערים ועד תכנון מוסדות ציבוריים. הם מתכננים ערים בדואיות, אזורים במושבים, מגדלים עם עירוב שימושים, קיבוצים קומונריים, ומה שמניע אותם בכל הפרויקטים זה אנשים. שלום לעדן בר, לענת בר לוי ולשחר דיין. שלום. שלום. מנעד רחב של פרויקטים, מה זה אומר? כל נושא של אדריכלות ותכנון ערים זה באמת איזשהו מנעד או רשת אחת גדולה שמתעסקת בבני אדם, באלה שמזמינים איתנו ועובדים איתנו בעבודה, מאלה שעובדים איתנו במשרד, ואלה שעומדים להתגורר ולחיות באזורים האלה. ולכן ההתעסקות הזאת מהקטע של תכנון עיר שלמה ועד התכנון של הפרטים הכי קטנים מכל הסוגים, פשוט מרתק אותנו, מלמד אותנו ומאפשר לעשות את הכל יותר טוב. ומה תקבע כנושא הכי חשוב בכל פרויקט? לפי מה תקבע את זה? זה יותר מאשר סגנון, הייתי מדבר על גישה לפרויקט, שהיא כן הולכת מהפרויקט הקטן ועד הגדול ביותר, כי בסגנון מדברים לפעמים על אלמנטים, על איזשהו קרקוב שאפשר לזהות אותו בכל הפרויקטים, חלון שחוזר, אבל אצלנו, גם בגלל המנעד הגדול של הפרויקטים, מבית משותף של 30-40 דירות ועד למגדלים בני 40-50 קומות, מה שבאמת הולך לאורך כל הפרויקטים והוא המרכיב החשוב, זה הגישה לפרויקט, לאנשים שעומדים מאחורי זה, היזם שמזמין, שצריך להרוויח בסוף מהפרויקט, האנשים שהשתמשו בבניין, האדריכלים, שזה הצוות שלנו, שמתכננים את הפרויקט, יועצים שאנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה. זה העיקר והלב של הפרויקטים. ובפרויקט שהוא כל כך רחב, בעצם מול מי הדיאלוג מתנהל? איך מוגדר הלקוח? הלקוח הוא הבן אדם שאנחנו מתכננים לו את הפרויקט. אבל אנחנו עובדים מול היועצים, עם הצוות של המשרד. עיקר הדיאלוג בשלב ההתחלה הוא עם עדן והלקוח. אני למשל לא נמצאת במגע עם הלקוח. אני יותר עובדת עם הצוות, עובדת על התכנון, על העיצוב, שזה כולל את כל המשרד, להוציא הדמיות, להוציא תכנון, את התכנון עצמו. שחר יותר אחראי על כל, על הפירוט של הפרויקטים, על זה שהפרויקט ינוע ויקום, זאת אומרת, זה עבודה עם כל היועצים, התאומים, זה מתחלק בין שלושתנו. אז נכנס פרויקט, מי עושה מה? יש שלבים ששלושתנו מעורבים בתחילת הדרך. לפעמים הקשר הראשוני עם היזם, או עם לפעמים היזמים זה רשויות, עיריות שמזמינות מאיתנו, משרד השיכון, מתחיל אצל עדן. ברגע שהפרויקט מגיע למשרד, שלושתנו מעורבים בשלבים הראשוניים של התכנון המוקדם, והניתוח של כל המורכבויות שלו וההקשרים שלו. זאת אומרת, מין בריינסטורמינג בין שלושתכם? כן, ביחד גם אם יש בצוות את האדריכלים שמטפלים בפרויקט, ואנחנו מעורבים בתהליכים הראשונים. בשלבים יותר מתקדמים, כשהפרויקט תופס את הדרך שלו, והדברים ברורים והכיוון ברור, אז זה מתחיל להיות שכל אחד עושה את הצדדים שבו הוא טוב יותר, שיכול לתרום יותר, אבל תמיד בנקודות מסוימות שלושתנו שם, יש הרבה קבלת החלטות, הרבה בעיות שצריך לפתור, שלא כולן הם שחור ולבן, צריך להתמודד עם המורכבויות האלה, ושם אנחנו מלווים את הפרויקט לכל אורך החיים שלו, לפעמים זה כמה שנים אורך חיים של פרויקט. בעצם אנחנו עובדים במבנה של רשת. הוא מבנה קצת שונה, אולי פחות מוכר, אבל הוא קיים בארגונים בתחומים אחרים. והמבנה הזה של הרשת אומר שלכל אחד יש תפקיד, או תפקידים ברשת הזאת. לנו יש את התפקידים שלנו, לשאר הצוות יש את התפקידים שלהם. כל אחד בהתאם לוותק שלו, ניסיון, כישורים, יכולות, כמו שציינו קודם, כל אחד מאיתנו וכל אחד מהצוות, יש את התחומים שהוא יותר חזק בהם. תחומים שפחות, וכל אחד עושה את התפקידים שלו. אנשים מאוד מנוסים וותיקים מובילים פרויקטים, בפרויקטים שעובדים צוותים, מתגבשים צוותים לפי המשימה, לפי הפרויקט, ולפי אנשים שמתאימים להשתתף בצוות הזה. אלה לא צוותים קבועים, זאת אומרת, בפרויקט אחר
אותם אנשים עושים תפקידים אחרים, לפעמים מישהו שהוא איש צוות בפרויקט אחד, בפרויקט אחר הוא המוביל, וזה נותן הרבה דינמיות ואפשרות גם להתמודד עם הרבה משימות. בוא נדבר על פרויקט שלכם מאוד מיוחד וחוויה מאוד מיוחד שעברתם עם בית הכנסת, נכון? אנחנו עובדים על מנעד גדול כמו שאמרת, כי זה פשוט מרתק אותנו וכל פעם מוסיף לנו נדבך לעשייה. הרי אתה לומד מכל דבר. ואתה עובד עם קהלים שונים ואנשים שונים, ואתה מכל מקום לוקח משהו וממשיך איתו הלאה בפרויקט אחר. ברובד האנושי כמובן, ברוב, וזה משפיע על הרובד התכנוני. ואנחנו מתכננים, בין היתר, אנחנו מתכננים את בית הכנסת הגדול החדש של קהילת ויז'ניץ, שזה אירוע מדהים לקהילה הזאת. זו קהילה סגורה שיושבת בתוך בני ברק, ויש לה שטח בין הבניינים ליד הבית כנסת הישן, ומקימים את ההיכל החדש שלהם. עכשיו הוא מורכב מאוד, זה כמו עיר קטנה, זה חיים מדהים. למדנו את הנושא לעומק, ועובדנו גם אדריכל מקסים בשם אהרון אוסטרייכר, שהוא מתכנן פנים של בתי כנסת בכל העולם. ואנחנו שם התחלנו לעשות את התוכנית, זה היכל עצום של אלפי איש, גבוה מאוד. וכשהתחלנו לעשות את התוכנית, תכננו פיקס, עבדנו, הכל, סגרנו את התוכנית עד סופה. סגרנו, עשינו, הבאנו את זה לקהילה ולנבחרים ולכולי, ודיברו עם האדמו"ר וזה, והפרויקט נעצר. לא עבד, כמובן צריך תרומות והכל, זה כספים שהקהילה תורמת גם. אני הבנתי שבקהילה הזאת, הנושא של היד המכוונת מלמעלה, הוא אולי הדבר המשמעותי ביותר. זאת אומרת, התוכנית הראשונה הייתה מעשה ידי אדם. עשינו מקצועים, תכננו ועשינו את הכל. אבל זה, לכאורה, זה במינס קטן. פה תרמו משהו, ופה עשו משהו, ופה האדמו"ר התייעץ ומותר להרוס את הקיר הזה ואת הקיר הזה, ובעצם זה נבנה, אבל זה נבנה במעין ניסים קטנים. ספרו מעניין. לי על הקיבוץ. מהצד השני של המפה, אנחנו חברנו לקהילה של תנועת דרור, שזה דור ההמשך של הנוער עובד ולומד. שזה כ-1,500 בוגרים עכשיו, כבר משפחות, כבר מגיעים לגיל 40 פלוס, והם פועלים בכל הארץ. זו תנועה יצאת מן הכלל פשוט. איך עושים קיבוץ בתוך העיר? זהו, קיבוץ בתוך העיר, יש פה מורכבות, מכיוון שקיבוץ בתוך העיר, הרי זה קשור גם לערכי קרקע. כשאנחנו בונים את זה, נגיד, באזורים כפריים יותר, אז אפשר לייצר הרבה מאוד חללים. כל הרעיון שלהם זה צורות מפגשים, בכלל, צורת החיים שלהם, זה בעצם איזה צורות מפגשים יש בין אנשים ביניהם. מפגש שהוא הכרחי, מפגש שהוא מזדמן, כי הם חיים כל הזמן ביחד. גם אצלך יש, כשאת חיה, יש לך מפגש הכרחי, ויש מקומות שאת לא עוברת. אז את עוברת בשום מקום כדי שיהיה לך מפגש מזדמן. מפגש הכרחי בבית שלך, כשאת בתוך הבית, יש לך מפגש הכרחי עם המשפחה שלך, זה בטוח. כי עוברים באותו פרוסדור. מה זה מפגש מזדמן? מפגש מזדמן זה כשאתה עובר, בוא נניח שהבית שלך, יש לך שתי כניסות לבית. אחת מקדימה איפה שכל השכונה, ואחת כניסה אחורית שאיפה שלא כל השכונה, ואת בוחרת מאיפה להיכנס. כשאת נכנסת מאחורה, המפגש הוא אקראי עם אנשים, במקרה עברו שם. כשאת עוברת בחזית איפה שכל הקהילה, המפגש הוא דרך רכי, זאת אומרת, את תפגשי אנשים. אז אתה מתכנן לקהילה את המפגשים האקראיים והכרחיים. זו תפיסה שגיבשנו איתם ביחד, ואז הקיבוץ עירוני התחלנו לדבר, זה בעצם, מכיוון שהקרקע יקרה, המדריכים או החברי הקיבוץ, הם גרים ביחד בשותפות בדירה, יש מקום גם לילדים ומקום למפגשים ולחיים שלהם, אבל בקרקע מאוד מצומצמת, אז זה בעצם בבית משותף בסך הכל, אבל עם כל המקומות שלמשל חדר המדרגות והלובי, זה מקום מפגש אצלם, הם יכולים להפוך אותו למקום מפגש. יש כל מיני מקומות שברגיל לא נפגשים בהם, יש בהם מפגשים מזדמנים, כי את פוגשת שכן בחדר המדרגות שלה, אצלהם מייצרים נניח שם ספות, וזה מפגש הכרחי, כי באים להיפגש שם. אבל אפשר בהחלט לומר שאתם מתעסקים ברמת המקרו של פרויקטים, נכון? אז זה חלק מהמשרד. רמת המקרו זה חלק מהמשרד, ובפירוש אנחנו עוסקים בתכנון מפורט של הרבה פרויקטים, של בניינים, של עד הרמה של תכנוני הלובי שלהם ותכנוני הבניינים עצמם. למתחם הכשרת היישוב, שזה פרויקט מאוד גדול שאנחנו עושים, זה מתחם שכולל שני מגדלי משרדים, אחד בין 40 קומות, השני בין 50 קומות, כשהראשון בין 40 קומות כבר בביצוע. בנוסף, יש לנו שם מבנה שלישי, שהוא המבנה הנמוך בין השלושה, אבל הוא גם בין 20 קומות. זה מרכז גריאטרי ומרכז רפואי מאוד גדול,
הוא כרגע עדיין בתכנון, כשהוא ייבנה הוא יהיה הגדול בארץ. פרויקט מאוד, מאוד גדול ומורכב, עובדים שם בצוות של מספר אדריכלים, גם השילוב הזה בין המבנים והשלבים של הביצוע, יש בניין אחד שבביצוע עם מרתפים, מעליו מתוכננים מגדלים עתידיים, אז זה מאוד חשוב, המגדל בסוף יושב על על יסודות שהם נמצאים בתחתית המרתף, וכשבונים היום וצריך להכין למגדל שיבנה בעתיד, נכנסת איזושהי מורכבות מאוד גדולה, מכניס גם עניין לפרויקט, צריך לחשוב הרבה קדימה. מה שמעניין בפרויקטים האלה, בסדרי גודל הגדולים, עובדים עם אנשים מאוד רציניים, בשיתופי פעולה מאוד פוריים וטובים, גם היזמים שם, סופרין וחברת הכשרת היישוב, שאנשים רציניים שיש להם את היכולת להוביל את הפרויקטים האלה, גדי מחברת אפשטיין שמנהל פרויקט, עובדים איתו בשיתוף פעולה מצוין, הקבלנים הם קבלנים מהטובים בארץ, עומר הנדסה, קבלן הבניין ואלוטון, שקבלן האלומיניום, זה אנשים כמונו שחשוב להם המקצוע, וזה פשוט... זה אנשים שאתם חוזרים ועובדים איתם עוד ועוד? אנשים שאנחנו חוזרים ועובדים איתם, השיתופי פעולה הם טובים, וזה חוזר לאותה נקודה שאמרנו, העבודה עם אנשים והיכולת לשתף פעולה עם אנשים. יש עוד פרויקט למשל מעניין, לא רחוק מזה, שהוא... זה כנמידה של 230 אלף מטר ריבוע, ויש פרויקט קטן של 10,000 מטר ריבוע, שהוא... קטן. מגדל, כן, זה קטן, מגדל בוטיק, שזה מין מושג מעניין חדש, יש מגדלים ענקיים שבונים היום של משרדים, של 1,000-2,000 מטר בקומה, שבכל אופן זה עיר קטנה. ויש מגדלים שבונים על קרקעות יותר קטנות, וזה אחד שאנחנו עושים עם חברת עץ השקד. והפרויקט הזה הוא, בעצם יש בו 400 מטר בקומה. כאילו, משרד קטן, חברה קטנה יכולה לקנות שם ולהיות לבד בקומה. זה ככה 20 קומות קטנות של 400 מטר, מין סלנדר כזה, משהו שהוא מאוד חמוד כזה יושב, והוא גם בקנה מידה סביר, שאתה חי בתוך קהילה קטנה, הרבה יותר פרטי. זאת אומרת, זה גם כן פרויקט מאוד חביב ומעניין. ספר לי אתה על הייחודיות של התכנון ערים הבדואיות, שזה גם תחום מרתק שאתם עושים. יש, זה נושא מאוד מעניין. אנחנו עשינו לפני כעשור, עשינו תוכנית ליישוב בדואי בצפון, היישוב קמנה. בעצם הרי הבדואי מטבעם יותר נוודים, בצפון פחות. והמדינה שלנו היא מדינה מוסדרת, יותר מוסדרת. היא לא מדינה שכל אחד יושב איפה שהוא רוצה. זו תפיסת חיים שמשתנה, ולכן מנסים לייצר ערים במדינה, ערים שהבדואים, מדובר על זה הרבה מאוד, תוכנית בגין וכו', שמנסה לייצר ערים לבדואים שיוכלו להתיישב בתוכה. פעם ניסו לבנות ערים מחוץ לבכלל איפה שנמצאים, אף אחד לא הגיע, כי השורשיות של הקרקע חשובה. אז מתכנסים לתוך האזורים שהם בנויים בתוכם וגרים. אתן לך דוגמה של יישוב בדואי בצפון, שקמנה, ששם למשל היו, גרו בפחונים וכל מיני בתים, וקרקעות נוספות התווספו של המדינה. אבל מה שאנחנו עשינו, במקום להרוס את הבתים שהם גרים בהם, אנחנו עשינו פרצלציות, חלוקה מוסדרת בין הבתים שהם גרים. זאת אומרת, זה נראה כמו עיר עתיקה. בעצם מסדנו את העיר עתיקה, וסביבה בנינו את ה... זה כפר יותר, אבל את הכפר המודרני עם המוסדות שלו. ואז זה משאיר את ההיסטוריה וממשיך אותה, וגם הייתה שמחה גדולה מבחינתם. כנ"ל גם אנחנו עוסקים היום בדרום, ברעת. אנחנו עושים רעת עיר עצומה, אנחנו עושים חלקים, לא את כל רעת. אנחנו עושים שם שכונה לכמה אלפי יחידות דיור, שזה לרוב צמודי קרקע או גרים במשפחות. מאוד מעניין, התפיסה עדיין השמרנית של צורת חיים משפחתית והמודרניזציה שנכנסת, וגם את המרכז העסקי שלהם הגדול וכו'. מרתק, עוד קל, פשוט מרתק ללמוד ולראות את הדברים האלה. את במקור לא עסקת בארכיטקטורה, נכון? בעצם אישך ייבא אותך, עשה ייבוא מהעולם שלך לתוך העולם שלו. כן, אני למדתי קולנוע וטלוויזיה, עסקתי בזה, כתבתי תסריטים, עבדתי בזה, ואחר כך עסקתי יותר בציור, תערוכות, איור של עיתונים, ובאיזשהו שלב באמת עדן נפרד מהשותף שלו ונכנסתי למשרד ועדן נתן לי את המקום. בהתחלה ישבתי לבד והייתה לי תפיסה למקצוע הזאת. זאת אומרת, אני הבנתי אותו. הבנתי את מה את התלת מימד, את הצבעים, את החומרים, זה בא לי מהתחומים שלי
וזה התרגם לי לצורות שהבנתי את השפה שלהם. עכשיו, בתהליך של חיפוש, שזה קיים בכל אומנות, זה החיפוש, החיפוש עד שאתה מוצא את המוצר שאתה עומד מאחוריו, אני תמיד מגיעה למקום הזה, זאת אומרת תמיד, זה אחרי שלבים ארוכים של חיפוש, עבודה עם הצוות ועם הדמיות, אני מגיעה לנקודה שהבניין עצמו מתחיל לקבל חיים. ומהמקום הזה הוא כבר יכול להגיד לי מה הוא רוצה. זאת אומרת, כבר דברים הופכים להיות הרבה יותר הגיוניים. איזה ערך מוסף את מרגישה שעבודתך הקודמת כיוצרת קולנוע, מה את לוקחת משם למשרד שלכם? זה יותר בעיקר מתחום האומנות הפלסטית. זאת אומרת, העיסוק בחומרים, בצבע, במרקמים, באנרגיות של פרויקטים, בלמצוא את החיות שלהם, שהם לא יהיו סטטיים, שיהיה בהם אנרגיה שהיא באה לידי ביטוי. אני חושבת שזה בא מהאמנות. יש פרויקט שאתם מגדירים אותו לעצמכם כאבן דרך בצמיחה של המשרד שלכם? זה פרויקט בר כוכבא. זה מגדל מיוחד ב-BBC, זה מגדל משרדים שיש לו פלסטיות, הוא מייצר, הרמנו אותו מעל 6 קומות מעל הקרקע, עם עמודים כאלה לחסוניים, כאלה יפים, וי כזה, שמייצרים תחושה שהוא קצת מרחב, ויצרנו לו הפרדות ויזואליות כדי שהוא יתחרה במרחב, יהיה לו דמות, הוא יוצר מין עיר קטנה בפני עצמו, תפיסה כאילו גובה גותי ואופקיות שבעצם פיזית מתקיימת שם. הרי הקומות הן אופקיות, אבל הצורה הדריכלית מייצרת לך הטעיה בעין. בכלל, כל הדריכלות זה משחקי הטעיה בעין. אתה עובד עם תבניות שאנשים מכירים, אתה לוקח שובר אותם. ברגע שאתה שובר אותם, אז אתה מייצר להם משהו אחר. זה לא התבנית המוכרת. בקריית משה הייתה לכם עבודה מאוד מיוחדת עם האנשים, נכון? בקריית משה זה תוכנית מתאר להתחדשות עירונית, שאנחנו עושים עבור משרד השיכון ועיריית רחובות, והיא תוכנית מאוד גדולה של פינוי-בינוי, שהיום זה נושא שמדברים עליו הרבה בהקשרים של התחדשות עירונית וכו'. והיא היום התוכנית הגדולה בארץ, היא גם מבחינת משרד השיכון, היא תוכנית דגל, היא הולכת לייצר 9,000 יחידות דיור חדשות בשכונה, וגם לתת מענה לדירות ישנות ובניינים ישנים שאין איך לשפץ אותם, והמהלך הזה יאפשר לחדש את הבניינים, וגם עוד נותנת מענה חברתי. יש שם אוכלוסייה מאוד גדולה של עולים חדשים, הרבה יוצאי אתיופיה, שמאוד מעורבים בתהליך. יש שם תהליך מאוד רציני של שיתוף ציבור עם חברת מודוס שמובילה את זה. קודם כל, הפרויקט הזה נותן לי תקווה במה שקורה במדינה וכו'. אני מדבר עכשיו על הפן שלנו המקצועי. משרד השיכון, יש שם גברת אחת עינת גנון, שהיא מטפלת בנושא של התחדשות עירונית ביום ולילה, עם צוות שלם של אנשים כמובן ועם המשרד. ופשוט הדבר הזה נוטע בי תקווה, כי ההתייחסות הפכה להיות כל כך מקצועית ורצינית בארץ. אני אומר בצורה מפורט, זה בא מטעם המדינה, לא תגידי שזה יזם פרטי שרוצה להוביל. שיתופים של הקהילה עצמה, עשרות מפגשים. וגם העירייה שיתפה פעולה, ובאמת, זה לא רק פינוי-בינוי, זה גם אזור תעשייה ושטח השלמה, ובאמת מייצרים רקמה חדשה כמו רובע חדש. זה בכלל בתפיסה המודרנית העירונית. מדברים היום על רובעים של 20-30 אלף איש בעולם, שיהיה להם את הכל בפנים, שייסעו כמה שפחות, כל נושא של הרכבים וכו'. זאת אומרת, שיהיה מערכי חיים יותר קטנים, לא שכל דבר אתה צריך לנסוע רחוק, יהיו ליד הבית, וצריך קהילה מספיק גדולה. ופה יש, ובניינים לא בערך 9-20 קומות, זה לא מגדלי ענק שם ברחובות, ממש תוכנית מושקעת מאוד, עם צוות עצום של מתכננים, ועכשיו הולכת לאישורים, יש תמיכה מאוד רחבה, גם הציבור, בעיקר הציבור, הם באו לעירייה כשהוצגה התוכנית, זה באינטרנט, את כל ההצגה שמו באינטרנט, ואתה רואה אותם מגיבים ואומרים דברים, הנציגי ציבור, לא נציגי ציבור, המשתתפים מטעם הציבור, אנשים שחיים שם, ונותנים הערות בוועדה בהיכרות מלאה של התוכנית ושל המושגים. איפה יהיו מוסדות חינוך, באיזה מרחק מהבתים שלהם, תחבורה ציבורית וכדומה. כיוצרת, גם באומנות פלסטית וגם כקולנועית, הנגיעה שלך וההשפעה שלך על אנשים הייתה בעיקר רגשית, אולי גם קצת אינטלקטואלית. איך את מרגישה שאת משנה אנשים דרך האדריכלות?
בדרך כלל אנחנו עושים להתאים את הפרויקטים לאנשים. זאת אומרת, אני לא משנה אותם. אני הולכת איתם ומנסה להכניס את הצדדים שלנו יחד איתם. זה לא הולך אחרת. זאת אומרת, כמו שעדן אמר, אנשים, אז אנחנו הולכים איתם. בסיפור משותף. בסיפור משותף לגמרי. הקשבה. הקשבה. ברגע שאתה מקשיב למי שבא לדבר איתך, זה בכלל. זה לא צריך באדריכלות. ואנשים באים עם הצרכים שלהם, עם התרבות שלהם, ואם אתה מסוגל להקשיב להם, להבין אותם, כמובן, לא מושלם, כן? אתה בא עם המטען שלך. ולשלב את המטענים שהם הביאו לתוך התכנון. זה לא מורכב, זה לא סוד מורכב, זה פשוט הקשבה. אם אתה מקשיב לאחרים, אתה בפנים יודע על מה מדובר. וכשאתה יודע על מה מדובר, אז, ואיך להתחבר ואיך להבין, אז הדברים זורמים. ואם אתה בא בכנות, ואתה לא בא עם אגו, ואתה לא בא עם בכוח, אנשים זורמים איתך אפילו דברים חדשניים. וגם אם לא, משהו יתקדם. כשאתה מגיע לא לרמות שאתה צריך להתמודד רק עם הגודל, הקומה והחוק, אלא אתה מגיע לאדריכלות, להבין אדריכלות יותר עם הניסיון, אתה מבין שכל הדברים מתחברים. כמו מעולות לחימה, בסוף כולם מתחברות. וזה מתחבר לדבר אחד, אתה מפעיל את החשיבה שלך, את האוסף של הדברים שאתה רכשת, בקהילה בדואית, בקהילה חרדית, ותנועת דרום, מכל אחד אתה לומד ומעביר לשני, ובעצם כל הדברים האלה, המפגש הכרחי מזדמן שדיברנו עליו מקודם, שהוא בקהילות כאלה, הוא חשוב גם במגדל משרדים. ובעצם הנושא הזה זה משהו הוליסטי, זה משהו כולל. האדריכל הספרדי ריקרדו בופיל אמר, ספק הינו הפגנת אינטליגנציה. היעדר ספק מוביל אותך לעשות טעויות מרובות. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אבל לפני כן נשאל אתכם, רחובותיו של האי מנהטן בנויים רובם בצורת שתיו הערב, אבל אחד הרחובות המפורסמים ביותר בעיר הוא דווקא רחוב שחוצה את הרשת באלכסון. מה שמו של הרחוב? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו מעצבים תרבות ואולי לזכות בפרס מתנת. היישוב החדש מבית הכשרת היישוב, מחדשים את ישראל כבר 100 שנים. עומר הנדסה ובנייה 1986 בע"מ. איכות, אמינות וחדשנות בביצוע. אלוטון, מוצרי אלומיניום בע"מ. קירות מסך למגדלי יוקרה ולמשרדים. עומר הנדסה ובנייה 1986 בע"מ. איכות, אמינות וחדשנות בביצוע. קבוצת עץ השקד, יזמות ובניית פרויקטים למגורים ולמסחר. אלוטון, מוצרי אלומיניום בע"מ. קירות מסך למגדלי יוקרה ולמשרדים. חזרנו ואנחנו עם עדן בר, ענת בר לוי ושחר דיין בתוכנית מעצבים תרבות. איפה זה התחיל בעצם? איפה נבט הרעיון על ארכיטקטורה? אני חושב שהוא נבט, אני בבסיס ריאלי, לימודים ריאליים. הוא נבט, גרתי בפריז כשהייתי ילד, הוריי היו שליחים, וזה נבע מהמרפסת של החדר שלי, בקומה שלישית, בבובלר דה בטיניול. הייתי מצייר את המעקות של המרפסות ממול ואת הבתים. נראה לי ששם זה התחיל, ככה לבד. תשמע, בפריז אין מרפסת בלי נוף יפה. נכון. נכון. אז ציירת בתור ילד. כן, ודברים כאלה, זה מאוד עניין אותי. וגם אני יכול לומר שהרבה אדריכלים, אני חושב, כשלימדתי בטכניון, תמיד הייתי שואל את הסטודנטים, למה באת לפה? ורוב התשובות היו, חוץ מאבא אמר לי או משהו כזה, רוב התשובות היו, אני ריאלי וגם אומנותי. אני אוהב את שני הדברים האלה, וכולם מרגישים שבאדריכלות, שזה מנעד רחב של נושאים, יש את המפגש בין שני הדברים. וזה נכון. ואצלך? אני בתור נער גם הייתי מצייר וגם בונה כל מיני דברים, מבנים קטנים. תמיד הרגשתי שחסר לי שם משהו, שזה נעשה באופן כזה ספונטני ולא בלי איזה ידע מקצועי. מה בנית? מה? טיסנים? סוכה. סוכה. נגיד, דברים קטנים כאלה כמו סוכה. כן, פעם אחת בניתי איזה מין מבנה דמוי סוכה כזה על הגג של הבית של סבתא שלי, וחיברתי קרשים וכאלה, אבל היה... פשוט רצית להתמקצע. רציתי כן לדעת איך מסרטטים את זה, מה הטכנולוגיה שמאחורי זה וזה, ולמדתי, והאמת היא שעד היום, כל יום, אני ממשיך ללמוד, גיליתי שזה פשוט עולם אינסופי של למידה, ו... כל יום לומדים דברים חדשים, וזהו, וזה הגמול העיקרי של המקצוע הזה, שהוא פשוט עניין בלתי פוסק,
ולימוד אינסופי. אני כל יום בא לעבודה ולומד דברים חדשים, וזה מה ש... זה מה שכיף בזה, זה מה שנותן את האנרגיות, ללמוד כל הזמן ולהתחדש. זה אף פעם לא מגיעים לאיזה רוויה שכבר אפשר להגיד, אני יודע הכל, וזה תמיד, תמיד יש דברים חדשים. מתגעגעת לקולנוע? לא. לא? זו הייתה תקופה יפה באוניברסיטה, אבל אחר כך זו הייתה עבודה ארעית. זאת אומרת, זה היה פר פרויקט, בגלל זה גם נכנסתי לציור ולאמנות. היום לא. ובתור משרד וארכיטקטים שנגעתם כמעט בכל תחום אפשרי, יש לכם עוד איזשהו חלום של משהו שנורא הייתם רוצים ליצור ועוד לא יצרתם? אני חושב שזה יותר. אנחנו מעניינים אותנו פרויקטים מורכבים וגדולים. זה עניין של אופי. זאת אומרת, מעניין קומפלקסים עירוניים ומבניים וקבוצות של בניינים והאינטראקציות ביניהם וכו'. אני חושב שהדבר זה יותר ההתמקצעות. מה שמגרה אותנו, הדבר הבא זה לעשות את זה יותר נכון, יותר מקצועי, הפינות סגורות יותר טוב, לעשות זה בתקציב יותר טוב, יותר יפה, בתקציב יותר זול. הרי אין סיבה לזרוק סתם כסף. ובעצם אני חושב שזה אולי זה החלום, לעשות, להיות מקצועי עד הסוף, עד חורמה, שזה יהיה סופר אסתטי, שזה יעבוד נכון, שזה יעבוד קהילתית, ועדיין זה יהיה בתקציב נתון, לא לזרוק סתם כספים, אין כל כך הרבה. זה בעצם, אני חושב שזה אולי זה המקום. לפחות אותי זה מה שמאתגר אותי, זה השאיפה שלי. אז זה מה שאני אאחל לכם. לפני שניפרד מכם, הצופים בבית, מה דעתכם, לאיזה עולם משתייך מקצוע האדריכלות? הומני, ריאלי, שתפו אותנו בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות ואולי תזכו בפרס מתנת. אלוטון, מוצרי אלומיניום בע"מ, קירות מסך למגדלי יוקרה ולמשרדים. עומר הנדסה ובנייה 1986 בע"מ, איכות, אמינות וחדשנות בביצוע. אפשטיין, ניהול פרויקטים. אז עדן, ענת, שחר, אני מאחלת לכם התמקצעות והצטיינות בתחומכם, ומאוד שמחתי לארח אתכם היום. תודה. והמון תודה שבאתם. תודה רבה. תודה רבה לך, היה כיף. ותודה שאתם הייתם איתנו. אנחנו נעצב תרבות גם בשישי הבא, סוף שבוע רגוע, להתראות.